יגאל יקר, לפני כמה עשורים פסל משרדי אלם חמודות, חמוש בגיטרה וחיוך שרמנטי, והודיע לי שהוא מצטרף לטדי. יגאל היה האומן השני שלקחתי לניהולי, הראשון היה גרי אקשטיין. יגאל כבר היה אומן ידוע שם עם אין סוף הצלחות. נכנס למשרד מן פרנק סינטרה הישראלי, זמר עם קול גדול ומלטף, ויוצר שכותב שירים שנוגעים, מרגשים וכל כך מגוונים. אפשר לומר שיגאל היה אבן היסוד עליו נבנתה הקריירה עתירת השנים שלי כמפיקה בתחום המוזיקה, ועל כך אני מודה לך, יגאל. אלה היו שנים מסחררות, מאות הופעות, האלבום סיוון עם להקת ברוש, כמו צענים, עוזי חיטמן, יונתן מילר, אופה איי, תוכנית טלוויזיה ילדים, ועוד הרבה הרבה כהנה וכהנה פרויקטים. ההתנהלות עם יגאל הייתה מלווה תמיד בחריצות, בשמחת חיים יוצא דופן ובאהבת המקצוע. יגאל אהב להופיע והקהל אהב אותו, מאוד אהב. הרבה לבבות של נשים נשברו לאור העובדה שהיה ברור שליגאל יש אהבה אחת, מיקה, שאיתו ולצידו לאורך כל השנים הללו. השירים שיגאל כתב לאורך הקריירה ארוכת השנים שלו, שהחלה בגיל 15, יצרו סגנון ישראלי חדש, שילוב של מזרח ומערב, קפה אצל ברטה, יש לי ציפור קטנה בלב, אהבת הדסה ודוד יפה עיניים, תן לי, אין לי יותר מה לומר, הם חלק קטן מאוד מרשימה של היטי ענק המושרים בפי כל. גם בפי הצעירים שהשירים נכתבו הרבה לפני שהם נולדו. מאות השירים שכתב, ויגאל, אני ספרתי 39 אלבומים שהוצאת, מהווים חלק המרכזי בפס הקול שמלווה את חיינו כאן. בשם חברי אקום, בשמי ובשום כל אוהבי הזמר העברי, אני רוצה להודות לך על תרומתך האדירה לתרבות הישראלית. אני רוצה להזמין את פיטר רוט במחווה לשירה יגאל בשן, ואז יעלה אלינו לבמה האיש שאנחנו כל כך אוהבים, יגאל בשן. תודה.